השמש והירח. לא לקנה. פעם, מזמן, עוד לפני שנברא העולם, ברא אלוהים את השמש ואת הירח, ונתן להם אותו אור. הם נראו בדיוק אותו דבר. והירח לא היה מרוצה. התגלגל הירח אל לפני אלוהים ורטן. אלוהים שלי, למה נתת לי ולשמש אותו אור גדול? הרי זה מקשה על כל האנשים להבדיל בינינו. האם לא היה עדיף שהשמש תהיה דומה לי? אלוהים שמע את דברי הירח, ואז אמר, הקשבתי לך, ובגלל דבריך, מהיום הזה והלאה, יקטן אורך, ומעתה ידעו כל בני האדם שהמאור הקטון הוא הירח, והמאור הגדול הוא השמש.